I want to meet you in Poland, in Warsaw, and now join this meeting. Thank you very much, Daniela, please. היי, נעים מאוד, אני דניאלה, אני לא מכירה את כולכם, אני מבינה שאתם שייכים דרך המכון הפולני, אבל מי שלא מכיר אותי, אני מנהלת קבוצה בפייסבוק שנקראת חופשה בוורשה, קרקוב ושאר פולין. זו קבוצה עם, תכף נגיע ל-60 אלף חברים. זו קבוצה שכל המטרה שלה היא לשתף מידע על פולין, לחלוק המלצות ולספר על דברים חדשים שקורים וקורים כל הזמן ומאוד מעניינים, אירועים, אטרקציות, מקומות חדשים להגיע אליהם, ואני מזמינה אתכם גם לקבוצה. עליי קצת, אני לא באה מתחום התיירות בכלל ואני גם לא באה מפולין, אני ארגנטינאית, התאהבתי בפולין לפני 7 שנים. זה קרה במקרה, דרך נסיעה שהגעתי אליה, ממש במקרה, הזמנתי מהיום למחר טיסה לוורשה באמצע ינואר, -30 מעלות, אם אתם זוכרים, היה איזה חורף אחד ממש קשוח, ומצאתי את עצמי בוורשה, היה גם חג, אז הכל היה סגור. ונאלצתי לחפש המלצות וראיתי שאין כל כך המלצות על העיר, בעיקר לתיירים ישראלים, ולכן החלטתי לפתוח קבוצה בפייסבוק, והקבוצה גדלה ומתפתחת מאוד מאוד יפה. זהו, זה עליי. אני היום אספר לכם על ורשה למשפחות. כל פעם אני מדברת על נושא אחר, אבל ורשה למשפחות הוא נושא מאוד מאוד פופולרי, מכיוון שההרצאה משודרת גם בלייב בפייסבוק, אז אני ביקשתי מראש גם שישאלו אותי כל מיני שאלות כדי שאני אוכל להתייחס אליהן פה בהרצאה. אני מרגישה שוורשה היא העיר שאני הכי אוהבת בפולין. אני לא יודעת להסביר למה, היא בטוח לא הכי יפה, הייתי ביותר יפות, אני יכולה להגיד לכם שוורוצלב מאוד יפה, וגדנסק מאוד יפה, ופוזנן מאוד יפה כשהיא לא בשיפוצים. אבל ורשה, מה שכבש אותי, זה שהרגשתי בה בבית. כלומר, אני לא מרגישה שם תיירת, העיר לא מעונבת מדי, היא לא אירופאית מדי, היא הכל חדש. מה זאת אומרת? כן. כן, כן, בוורשה, ברור. כשאני הסתובבתי השבוע בקרקוב, אני חזרתי מקרקוב, אז שם כן הרגשתי תיירת. כל הנוף הוא שונה מהנוף בארץ, והנוף בוורשה, אני ראיתי שקצת התפלאת על מה שאמרתי. אז מכיוון שוורשה היא מודרנית ויותר מזכירה את ישראל, אז לי יותר קל להתחבר. אני יודעת שישראלים מתחלקים. חצי יגידו שקרקוב היא העיר מספר אחת, וחצי יגידו שוורשה היא העיר מספר אחת להגיע אליה, בסדר? אני בוורשה מרגיש... לא, אבל אני עוזרת בקבוצה לאנשים שמגיעים. אני בוורשה אוהבת להסתובב ולהכיר מקומות חדשים, לחקור את התרבות, ההיסטוריה, ומכיוון שהיא... חדשה לגמרי, אפשר להגיד, כי כמעט הוחרבה לגמרי במלחמה, אז יש בה הרבה דברים שכל הזמן נבנים ומשתפצים, ומעניין לי. אני, אדוני, אני מרגישה שאתה מצטער על מה שאני אומרת, אנחנו נדבר על זה אחר כך. אתה אז כנראה שייך לאסכולת קרקוב, אני שייכת לוורשה. אוקיי, אז אנחנו מתחילים. אוקיי, אז אנחנו בעצם מתחילים ואני אסייע לכם קודם כל להבין איך מתחילים לבנות מסלול משפחתי בוורשה, כאשר כל הנושא של התכנון המוקדם, בכלל בטיולים בחול הוא מומלץ וכדאי לא להגיע למצב שאתם נוחתים באיזשהו יעד ואתם לא יודעים מי נגד מי, לאן ללכת, לאן לנסוע, לבזבז את הזמן בנסיעות מיותרות, לגלות שמקומות סגורים,
לנסוע מקצה אחד של העיר לקצה אחר של העיר, רק בגלל שלא תכננתם נכון את המסלול. ולכן אני מאוד ממליצה מראש לשבת, אפילו עם טבלת אקסל, לעשות רשימה של כל המקומות שאתם רוצים להגיע אליהם, ולבנות את המסלול לפי הטעם שלכם. שזה משהו מאוד מאוד חשוב. זה שאנשים המליצו בפייסבוק על איזשהו מקום, תנסו להבין מי, אם זה בכלל מתאים לכם. אני למשל יכולה לספר, זה אמנם לא על ורשה, אבל שמי שקרא המלצות על מכרות המלח בקרקוב, כן, והיא מצאה את עצמה עם שלושה ילדים מאוד מאוד קטנים, נוסעת למכרות המלח, וזה הפך ליום סיוטי עבור הילדים כבר עוד לפני שהם גמרו לרדת את המדרגות, רצו לצאת משם, אי אפשר לעלות את המדרגות, אם אתם יודעים, עולים במעלית בסוף. בקיצר, בזבזה היום בקרקוב על מכרות המלח, והוא לא היה מוצלח עבורה, אבל מכרות המלח היא בהחלט אטרקציה מומלצת ויפה, וכדאי לבקר בה, אבל השאלה למי ובאיזה הרכב. אותו דבר בוורשה. בוורשה יש הרבה מקומות לראות ולעשות. היום אנחנו אמנם נדבר על מקומות למשפחות, אבל גם אתם צריכים להבין מה הילדים שלכם אוהבים. יכול להיות שחלק מהאטרקציות רלוונטיות וחלק לא. אז זה כמה שאלות שאתם צריכים לשאול את עצמכם, מה גילאי הילדים, לאיזה גילאים האטרקציות האלה מתאימות, איזה תקציב עומד לרשותכם, כמה ימים. האם אתם רוצים לצאת מהעיר? האם אתם ניידים עם רכב? אנחנו נדבר על כל מיני מסלולים שאפשר לעשות מוורשה. בכל אופן, מאוד מאוד חשוב לתכנן מראש. כמה טיפים חשובים. אני יודעת שרובכם הייתם הרבה פעמים בפולין, אז אנחנו מדברים, אל תשכחו גם לאנשים בפייסבוק. אז בנושא תקשורת, סי מקומי, הכי נוח לקנות בנחיתה בוורשה בשדה או בכל קיוסק בעיר, הוא עולה 5 זלוטי עם 9 או 12 ג'יגה. אדוני, אני יכולה לעזור במשהו? בטוח. אני רואה שזה מאוד מתסכל אותך, אתה רוצה להגיד? בטוח. כן? טוב. בקיץ מאוד מאוד מומלץ להזמין כרטיסים מראש לאטרקציות, אם זה למוזיאונים שאנחנו נדבר עליהם, יש מוזיאונים מאוד פופולריים ומאוד מאוד עמוסים בקיץ, ואם לא תקנו כרטיסים מראש, לא תוכלו להיכנס אליהם. פשוט נגמרים הכרטיסים לאותו יום, וזה יכול לשבש לכם את המסלול, לכן מאוד מומלץ לבדוק את הנושא הזה גם מראש. רוב הכרטיסים נמכרים אונליין ברשת, לא אמורה להיות בעיה להשתמש בכרטיס אשראי. גם למסעדות, אם יש איזושהי מסעדה שהיא מאוד מאוד פופולרית, גם מומלץ להזמין מקום מראש. הקיץ בוורשה, ותכף נדבר גם על זה שהיא זכתה בתואר העיר הנבחרת לשנת 2023, העיר האירופאית הנבחרת, או היעד האירופאי הנבחר, הפכו אותה למאוד מאוד עמוסה בתיירים, בעיקר אחרי הקורונה, ובעיקר בגלל שהיא יחסית נחשבת ליעד אירופאי זול. בסדר? אירופאים גם מחפשים להוריד בעלויות הנסיעות שלהם, ולכן פולין היא מאוד מאוד פופולרית. עכשיו, כשחזרנו מפולין, ראינו שהיו הרבה תיירים מספרד, מגרמניה, ומאוד מדינות, ובאמת מאוד מאוד עמוס, ולכן כדאי לקחת את זה בחשבון. אגב, גם מלונות כדאי להזמין מראש, כמה שיותר זמן אמור להיות יותר זול, בעיקר בקיץ. בחורף זה קצת שונה, יכול, אם כשלא עמוס אז המחירים עוד יכולים לרדת, אבל בקיץ זה רק עולה. אז למה ורשה? קצת דיברנו על זה. עיר נהדרת וגדולה, היא משלבת היסטוריה עשירה והתחדשות מדהימה, היא עשירה באטרקציות, מוזיאונים, פארקים, היא זולה יחסית לאירופה ונותנת תמורה מצוינת למחיר. למה בקיץ? המזג האוויר יחסית נוח. העיר מציעה מגוון אטרקציות, דיברנו על זה, ומזג האוויר הממוצע ביולי ובאוגוסט בסביבות ה-23 מעלות. עם זאת, יכולים להיות ימי חמסין, בסדר? ולכן, אנחנו נדבר על זה גם בהקשר של מלונות. כדאי לוודא שיש מזגן בחדר. יצא לי להיות באוגוסט בחדר בלי מזגן,
בחמסין מאוד מאוד גדול. מה? בלי מעבר. היה מצב כזה? האזורים שאני ממליצה בדרך כלל להזמין מלונות או דירות או לחפש דירות, זה באזור הצנטרום או באזור העיר העתיקה. אני חושבת שעם ילדים יותר נוח, גם מבחינת תחבורה ציבורית, זה באזור הצנטרום, בסדר? ואני רוצה שנייה לדבר על תחבורה ציבורית, אבל טוב, תכף נדבר על זה, אבל זה קריטי כשאתם עם עגלה. לא חובה להזמין ארוחת בוקר במלונות, למרות שארוחות בוקר מצוינות ומפוארות וכבדות גם, אבל גם אם תחליטו לא להזמין ארוחת בוקר במלון, יש תמיד ליד כל המלונות בתי קפה שיציעו לכם ארוחת בוקר, במחירים יותר זולים, פחות הוצאה פחות גדולה וגם יותר נוח בחלק מהמקרים, בעיקר עם ילדים. אם אתם מזמינים מלון שהוא גבוה, אז אני ממליצה לשלוח מייל למלון לפני ולבקש קומה גבוהה, ואם זה נוף לארמון, אז נוף לארמון. להכין אותם שאתם באים עם תינוק, שיכינו לכם את את ההריסה. בכלל, אם יש לכם בקשות מיוחדות, תמיד מומלץ לשלוח מייל למלון. תמיד מבקשים ממני כמה המלצות למלונות ידידותיים למשפחות, אז אני חושבת שהמלון הכי ידידותי למשפחות בוורשה הוא סופיטל, הוא מותאם למשפחות. יש בו גם בריכת שחייה שתמיד זה כיף לילדים, אבל מעבר לזה הוא מאוד ידידותי, הוא מציע גם בפינת, בחדר אוכל, בארוחת בוקר, פינה מיוחדת לילדים, והוא, יש בו משחקייה, והוא ממוקם מעולה. בקיצור, סופיטל זה המלון הכי הכי מומלץ, אבל חוץ מזה גם מלון פולוניה מצוין, והוא גם ממוקם מעולה, וגם מלון ניקס החדש ששייך לרשת לאונרדו הישראלית. עוד שאלה מאוד נפוצה היא לגבי רכב סחור בטיול עירוני בוורשה. התשובה היא לא. התחבורה הציבורית בעיר מתקדמת ונוחה ואפשר להגיע בקלות ממקום למקום. אם בכל זאת מחליטים לקחת רכב, והסיבה היחידה שאני יכולה לחשוב עליה לקחת רכב, זה כשרוצים לצאת לטיולים מחוץ לוורשה. אז אפשר לחלק את הרכב לימים שאתם רק תצאו מהעיר, ובימים שאתם בתוך העיר אין צורך ברכב. לשים לב שיש חוקי חנייה, יש מכשירים, מתחנים, ויש גם אפליקציה שאפשר לשלם על חנייה. בסופי שבוע בדרך כלל החנייה היא ללא תשלום. יש אזורים שאי אפשר לחנות בהם, זה רק לתושבים, אז לקרוא שלטים, להשתמש בגוגל טרנסלייט עם השלטים בפולנית. אבל בכל מקרה, יהיה מאוד מאוד מבאס לחזור מפולין עם דוח חנייה. אז קחו את זה בחשבון ותקפידו. כן. האובר, תכף נדבר על תחבורה. הנה. נכון. אוקיי, סליחה. אגת. הוא לא רוצה מיקרופון. אני אומר שבבלוג שלך תוסיפי את את התמרור שזה חנייה שאסור לחנות? כן, שאנשים יכירו, כי הם לא יודעים לקרוא פולנית. רעיון טוב. מה? לא כולם, לא כולם. אוקיי, אז עכשיו נדבר על תחבורה ציבורית, ואם תרצי להוסיף משהו, אז בשמחה. אוקיי, אז תחבורה ציבורית היא הדרך הכי זולה ונוחה, ואני חוזרת, זולה ונוחה להתנייד בתוך ורשה. היא נגישה, נגישה גם לכיסאות גלגלים, הרבה פעמים גם שואלים אותי על זה, ומשלבת אוטובוסים, חשמליות, מטרו, והיא עובדת 24 שעות ביממה. בלילה הקווים קצת משתנים, ולכן מאוד מאוד כדאי להשתמש באפליקציית מוביט, כמו שמשתמשים בה בארץ,
כדי להתעדכן בנתיב התחבורה הרלוונטי לכם. מחירי התחבורה הציבורית, לדוגמה, בסדר, ותכף תגידי לי על הנחות, לא רשמתי על הנחות, אבל את יכולה... כרטיס ל-20 דקות, 3 זלוטי ו-40, ל-75 דקות, 4.40, ויש לכם פה את המחירים, חבל שאני אגיד הכל, ואתם יכולים לשלב בפרק זמן הזה כמה כלי תחבורה ציבוריים. בסופש, כרטיס לאחד יעלה 24 זלוטי, זה מתחיל מ-6, אני חושבת, ב-8 בבוקר, עד 2 בבוקר, וזה ממש משתלם, מסתובבים חופשי בכל הסופש, ב-24 זלוטי, ואם אתם משפחה של 5 נפשות, 40 זלוטי לכרטיס המשפחתי לסופש. זה ממש זול, ממש, ממש כדאי. 082, או 082, אני חושבת. לא, את קונה את הכרטיס הנחה, וכשזה את צריכה להציג, בסדר? אין את זה... או במכשירים, או אפילו באפליקציה. שנייה. נכון, וגם בקיוסקים. אני אתן לכם, את תהיה אחראית להעביר לפי זה שישבו. מגיל 70, 087, אז לא תעדכנו אותי. אתמול זה היה 08... כן, כן. את מקבלים כרטיס חופשי, חינם? את צריכה להראות את זה. לא. רק להציג את התעודת זהות, שיראו שאתה מעל גיל 70. כן, אני לא בטוחה, את צריכה כרטיס, אבל את בוחרת סיניור. את נכנסת באוטובוס את קונה את אבל מעל גיל 70 זה בחינם. אבל את צריכה כן, אבל צריך כרטיס בשביל לעבור במטרו למשל. טוב. תעבירי. רגע, שנייה. עוד דבר מאוד מאוד חשוב, אם בכל זאת אתם מעדיפים להתנייד ברכב, אז יש גם את האופציות של אובר או בולט, אתם מורידים מהארץ את האפליקציה, מגדירים אשראי, חשוב להוריד כבר בארץ כי התהליך הורדה דורש הזדהות בטלפון, ואם אתם אחר כך מחליפים את הסים, אז כבר תהיה לכם בעיה, או לא תצליחו לקבל את ה-SMS הזה, אז תורידו את זה בארץ. יש גם מוניות כמובן, מאוד מאוד חשוב להקפיד להשתמש במוניות רשמיות של ורשה, אחרת אתם עלולים... יש מדבקה של סמל העיר על החלון. הנה, בשביל זה אני פה להגיד לך, אדוני. אבל הם יודעים. אחרת הנהג יכול... להציע איזה מחיר שהוא רוצה. אבל בעיקר באזור העיר העתיקה מחכים נהגי מוניות כאלה שהם חפרים. לא רציתי להגיד. האובר מאוד משתלם. האובר מאוד מאוד משתלם וגם הבולט. האובר, אתם יודעים איך זה? אתם נכנסים לאפליקציה, הוא מזהה איפה אתם נמצאים, אתם רושמים לו לאן אתם רוצים להגיע, את הכתובת או לפי מיקום מאוד מאוד נוח, עובד מצוין, הוא אומר לכם מראש כמה זה הולך לעלות. שלום יורד יש ארבעה חשבון, כרטיס נכון, אשראי. נכון, בכרטיס אשראי, ואפשר גם לשלם במזומן. את מגדירה את זה. יש אנשים שמעדיפים, אני לא יודע. חוץ מזה יש גם אופניים ציבוריים וקורקינט. טוב, ויש גם אופציה, אם אתם חובבי תרבות, לקנות מה שנקרא Warsaw Pass, שזה בעצם כרטיס... שאתם קונים לפי פרק הזמן שאתם מגדירים מראש, או 24 שעות, או 48 שעות, או 72 שעות, והוא מאפשר לכם להיכנס לאטרקציות המובילות בעיר, להמון אטרקציות. דווקא אני חושבת שזה יותר רלוונטי לכם, פה, למי שנמצא פה, כי אם אתם אוהבים מוזיאונים וארמונות, אז זה בדיוק הכרטיס בשבילכם. הוא יכול לחסוך הרבה מאוד כסף, ואני לא בטוחה שנגיד עם משפחות עם ילדים קטנים שהקצב שלהם קצת שונה והילדים לא כל כך אוהבים לבקר במוזיאונים, זה רלוונטי, אבל לכם בהחלט כן ומאוד מאוד מומלץ.
אז עכשיו אני מראש מתנצלת בפני הקהל פה. כן. נכון, אתה צודק. תחזרי שנייה אחורה. יש באתר של עיריית ורשה רשימה של מוזיאונים, שבכל יום, נתחיל מהסוף, בכל יום יש מוזיאונים פתוחים בוורשה בחינם. כלומר, למשל המוזיאון היהודי ביום חמישי. אז אתם יכולים בעצם להיכנס למוזיאונים האלה בלי תשלום, אם תגיעו ביום הזה. פשוט באים ו... בדרך כלל כן מקבלים כרטיס, בסדר? למען הסדר הטוב הם כן נותנים לכם כרטיס, אבל הכרטיס לא יעלה כסף. אז אטרקציות משפחתיות שאסור לפספס בעיר, ויש המון כאלה, אני לא אוספתי את כולם לפה, כי באמת יש המון, אבל על סמך היכרותי עם מטיילים מישראל, אני אדבר פה על הפופולריות יותר. אז בעיר יש סיורים, גם בעברית וגם באנגלית, גם בתשלום וגם בחינם, ותמיד אני מציע בכלל, לא רק לפולין, לא רק לוורשה, אני מציע להתחיל היכרות עם איזושהי עיר חדשה עבורכם, באיזשהו סיור אוריינטציה. במקרה שלנו זה המיטב של ורשה, או קלאסיק וורסו, או מה שזה לא יהיה, אבל סיור שבעצם... מספר קצת על העיר, הולכים ממקום למקום, חלק מהסיורים זה עם רכב, חלק לא, אבל מאוד מאוד מומלץ. בעיר יש כמה מדריכים ישראלים למי שרוצה סיור בעברית, בדרך כלל הסיורים שלהם זה עם רכב, והם בסביבות החמש שעות. אם אני זוכרת נכון את המחירים, אני חושבת שסיור כזה לבן אדם עולה 140 זלוטי, או 150, זה משתנה בין מדריך למדריך, והם לגמרי מומלצים, וכדאי להתחיל עם זה. אם אתם עם ילדים, והילדים פחות סבלניים לסיורים מודרכים, ואפשר להבין את זה, אז אפשר לנסוע באוטובוס קומותיים, שגם עוצר בנקודות החשובות בעיר, ומספר תוך כדי נסיעה, על איפה אתם נמצאים. זו הדרכה כזאת קולית תוך כדי נסיעה, אפשר לצאת, לרדת, לעלות, לפי הכרטיס. אני לא בטוחה שיש הדרכה בעברית באוטובוסים. אין. מה? כן, על מי את ממליצה? כן, אדוני. נכון, כל אחד העדפות שלו. אבל הסיורים עם הרכב, אז בעיקר היהודי נגיד, זה קצת קשה, כי גטו, ואז בית הקברות, וזה לא כל כך קרוב אחד לשני. ובעברית, בסיורים, אז גם משלבים את העיר העתיקה עם וילנוב או עם וז'נקי, ואז זה משתנה, אז כל סיור משתנה, ואני, מה שנוח לך, מה שטוב לך, יש סיורים בחינם באנגלית שיוצאים מהעיר העתיקה של המטריות הצהובות והמטריות הכתומות, ובעיניי הם אחלה. אדוני, ישראלי מגיע לשלושה ימים לוורשה, הוא צריך להספיק הרבה. אז האטרקציה מספר אחת, והיא גם אפילו לא עולה כסף, והיא המקום האהוב עליי בוורשה, זה המקום שאני מקפידה להגיע אליו כמעט בכל ביקור. מה שלא אמרתי לכם, אני בערך בין פעם בחודש לפעם בחודשיים בוורשה, וזה פארק וז'נקי, הוא מהמם בכל השנה, אבל בקיץ ובאביב הוא הכי הכי מושלם. אם אתם עם ילדים, אז כמובן אל תשכחו להביא איתכם מגוזים או בוטנים, יש שתי אסכולות, אחת שחושבת ש...
סנאים אוכלים אגוזים, ואחת שסנאים אוכלים בוטנים. אני יכולה להגיד שעם אגוזים זה עובד מצוין. קניתי באחת הג'פקות שקית אגוזים כזאת, לא כלואים. והם באו ואכלו, והיה מאוד מאוד נחמד. ב-15 למאי יתחילו הקונצרטים בפארק ווז'נקי, קונצרטי שופן בפארק ווז'נקי. הם מתקיימים בשני סבבים בימי ראשון, בשעה 12 ובשעה 4. זה אותו קונצרט, פשוט בשני סבבים כדי להוריד את העומס או להתאים לשעות שמתאימות לכם. זו חוויה שאסור לפספס. בסדר? אני מדגישה, אסור לפספס. גם אם אתם לא חובבי מוזיקה קלאסית, כדאי לבוא, להביא איתכם מחצלת. לפעמים יש כיסאות, כשאני הייתי, לא היו כיסאות. לשבת על הדשא, ליהנות מהשמש הטובה ולשמוע קונצרט נהדר של מיטב הנגנים בוורשה. בסדר? שמנגנים שופן. הקונצרט הוא ליד פסל שופן. וליד זה יש אגם, כמו שאתם רואים, ואווירה פסטורלית, נעימה, ופה זה אירופה במיטבה. בבקשה, אדוני, אירופה. האטרקציה השנייה, שגם היא לא עולה כסף, שגם עליה אסור לוותר, היא פשוט לשוטט בעיר העתיקה והיפה, שפה אני מזכירה לכם שלמרות שהיא נקראת העיר העתיקה, היא לא עתיקה. רובה שוחזר אחרי המלחמה, נבנה מחדש. קשה להאמין כשרואים את זה. באמת שקשה, הכל יורד שם לפרטים קטנים, וזה נראה מאוד מאוד עתיק, אבל בפועל הכל חדש. מסתובבים ברחובות היפים של העיר העתיקה, מגלים כל מיני פינות חמד וחנויות מיוחדות. חנויות, אגב, ברובן פתוחות גם בימי ראשון, כי זה אזור תיירותי. יש שם גם, זה מוזיאון קטנטן ומאוד מעניין, זה נקרא מוזיאון בית המרקחת. אני מספרת לכם, זה פחות רלוונטי לילדים, שגם מומלץ להיכנס, יש הרבה מסעדות. הפירוגי הכי טוב בעיר כנראה מסתתר שם בין הסמטאות. מאוד בית הבובות, נכון? כן, תכף נדבר עליו. ולכן גם עם ילדים, בעיקר בסופי שבוע, גם יש שם הרבה פסלים אנושיים, אנחנו קוראים לזה, אנשים שמחופשים לכל מיני דברים ומוכרי בלונים. ובסופי שבוע גם תמיד מישהו מנגן, ולפעמים יש גם פסטיבלים וקונצרטים. זה אזור שאסור לוותר עליו, בסדר? נכון, נכון. נקסט. צמוד לכיכר עם פסל זיגמונד, יש את העתירה המלכותית. ששם יש גם מוזיאון מאוד מעניין, אבל פחות רלוונטי אולי לילדים, אבל מאחורי הטירה יש פארק שהוא יחסית חדש, מאוד מאוד מטופח, מאוד מאוד יפה, בעיקר לחובבי הבוטניקה, יפה לראות מה הם עשו שם. ממש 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 מומלץ להסתובב מאחורה ולרדת לגן שצמוד לטירה. בסופי שבוע, בשישי ובשבת, יש גם מזרקות מולטימדיה שממש קרובות לזה, שמנגנות ומציגות מופע אור קולי בערבים. אז אם אתם באזור, לעשות שילוב של שלושתם יהיה הכי נכון. האטרקציה השלישית הכי פופולרית ואולי הכי מומלצת היא מוזיאון המדע קופרניקוס, שהוא נחשב למוזיאון המדע לילדים הכי טוב בפולין. יש שם גם הרבה אירועים למבוגרים, אבל לילדים מקום מאוד מאוד מוצלח ומעניין. כשדיברתי איתכם על לקנות כרטיסים מראש, אז זה אחד המקומות שחובה להזמין מראש כרטיסים, כי בקיץ בבקרים יש שם הרבה קייטנות ומחנות, או איך שקוראים לזה בפולין,
ובחי צהריים העומס יורד, אבל עדיין כדאי להזמין מראש כרטיסים. המוזיאון צמוד לטיילת הוויסלה, בסדר? אז כדאי מאוד מאוד לשלב, ולכם, אני לא יודעת, אתם מכירים את הגנים הבוטניים על גג אוניברסיטת, על גג ספריית אוניברסיטת ורשה? אז יש גנים בוטניים ממש ממול המוזיאון, הם נמצאים על הגג של ספריית האוניברסיטה. משהו באמת מאוד יפה לראות את זה, גם אקולוגי וגם מאוד צבעוני ויפה. אם אתם חובבי בוטניקה או סתם בא לכם לראות משהו מיוחד, אז אני ממליצה, הכניסה לגנים הבוטניים ללא תשלום, בסדר? בטיילת הוויסלה אין איזה אטרקציה גדולה, אבל מאוד יפה ללכת לאורך הנהר, יש שם הרבה בתי קפה ומסעדות, אתם יכולים מהמוזיאון ללכת לאכול באחד מהמקומות על הטיילת, או ללכת לצד השני לכיוון העיר העתיקה, וגם יש באזור הזה הרבה מאוד מסעדות. רגע, שנייה. משהו חשוב, זה מה שאנחנו רואים בתמונה, זה הפלנטריום של מוזיאון המדע. בפלנטריום יש משהו מעניין בימי שישי בערב, שהוא רק למבוגרים, אני חושבת מגיל 14 או 16, שזה קונצרטים לאור כוכבים בתוך הפלנטריום. ואז יש שם, שנה שעברה, אם אני זוכרת נכון, זה היה פינק פלויד. הם כל פעם, הנושא הוא אומן אחר, והם משלבים את הכוכבים של הפלנטריום עם המוזיקה, וזו צריכה להיות חוויה מאוד מעניינת. לי לא יצא, אבל קיבלתי על זה המלצות. כן, זה מופע אורקולי כזה, לא, אין נגן שם, לייב לא, פינק פלויד לא מגיעים, אבל זה משהו מוזיקלי שמשלב את ה... כוכבים של הפלנטריום. זה צריך להיות מאוד, אני חושבת שאת אוהבי את זה. טוב, האטרקציה הרביעית היא גן החיות. נכון. אז גן החיות פתוח כל השנה. הרבה פעמים שואלים אותי בימי חגים מה כדאי לעשות. בסדר? כשהכל סגור, ועכשיו סיימנו את פסחה, היה יום אחד קשוח בפסחה, שגם אטרקציות לא עבדו, וגם בקריסמס יש יום כזה. ביום הזה, אתם יכולים לסמוך על זה שגן החיות יהיה פתוח, כי הוא פתוח 365 ימים בשנה. תמיד. אבל כמובן שבחורף קצת פחות יש מה לעשות בגן חיות, גם לחיות יש את הגבולות שלהם, רובן מסתתרות להן שם בכוחים שלהן, אבל באביב ובקיץ מאוד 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 מומלץ. בגן חיות יש גם רכבת שמסתובבת לאורך כל הפארק, ויש משחקיות, והגן עצמו מאוד מאוד יפה, וכמובן יש את הסיפור ההיסטורי, שאתם בוודאי מכירים, שעליו מבוסס הסרט אשתו של שומר גן החיות, על בית ז'ווינסקי, שהוא היה מנהל גן החיות, בסדר? והוא הסתיר במהלך המלחמה יהודים במרתף הבית שלו. הבית עצמו ממוקמה? לא, במרתף, למה? ובכלובים. הבית ממוקם באיזושהי פינה בגן חיות, ויש שם סיורים מודרכים, בסדר? אתם לא נכנסים לגן חיות והולכים לבית וחושבים שיהיה סיור. גם הסיורים האלה צריך לתאם מראש, שולחים מייל לגן החיות, נותנים להם, יש באתר של גן החיות את המייל, נותנים להם את התאריכים שאתם תהיו בוורשה, והם יגידו לכם מתי יש סיור מודרך, בסדר? גם עם הסיור בפולנית, למרות שכבר קלטתי שכולכם פה מדברים פולנית חוץ, אולי, עדיין שווה להיכנס, לקרוא קצת היסטוריה לפני ולראות, כי פיזית כדאי לראות את הבית עצמו, בסדר? מול גן החיות יש אטרקציה מאוד מאוד נחמדה, לינובי פארק. זה ממש מול גן החיות, ובדרך כלל אני ממליצה לשלב ביניהם.
יש בעיר כמה כאלה, אבל ההוא לגן אחרת זה נוח, כי אם הולכים לגן אחרת ומשלבים את הפארק לינובי באותו יום, אז זה יעיל. בפארק יש כמה מסלולים מותאמים לכל מיני גילאים, והוא מאוד מאוד חווייתי לילדים. לא תמיד דיסנילנד צריך, בסדר? הרבה פעמים זה אטרקציות בטבע שמאתגרות אותם. אל תשכחו את זה, אסור לכולנו לשכוח את זה. לא צריך תמיד להתאמץ יותר מדי. אם יורד גשם, כמובן אין מה להגיע לאטרקציה הזאת, ואני מזכירה לכם שגשם יכול לרדת גם בקיץ, אז כדאי לתכנן את זה מראש, אבל בכל מקרה מאוד מאוד נחמד ומאוד מאוד מומלץ. עוד אטרקציות, כמו שאמרתי לכם, יכול להיות גשם בקיץ, אז יש הרבה אטרקציות סגורות. שתיים מאוד מאוד פופולריות זה הפארקי טרמפולינות, יש הרבה כאלה בוורשה. אם תגגלו טרמפולינה פארק וורסו, תקבלו רשימה, תבחרו את הכי קרוב אליכם. ויש מוזיאון פינבול שהוא מיוחד, אתם זוכרים את המכונות משחק האלה? אז יש מקום שאסף הרבה מאוד כאלה לאולם אחד, והוא מאפשר לילדים לשחק עם זה, זה באמת חוויה מיוחדת עבורם. מה אדוני? בטוח? נקסט. עוד דברים מעניינים, וזה כמו הפארק חבלים, הגרביטי פארק, הוא מאוד מאוד פופולרי בקרב תיירים. בסדר, אבל הוא לא מאוד עמוס, והוא פתוח גם כל השנה, זה הרכבת האלפינית. זה נמצא לא רחוק מקניון בלו סיטי, יש את הארסקי הזה, אתם מכירים אותו בוורשה? סקי מלאכותי כזה, אז צמוד אליו. הארסקי הזה הופך בקיץ למגלשה מאוד כיפית, ויש גם את המסלול רכבת האלפינית הזאת. מאוד מאוד כיף, מאוד מאוד נחמד, ולא יקר אגב. וכדאי לתכנן שם כמה שעות, לעלות, לרדת, מתאים לכל המשפחה ומאוד מומלץ. ויש גם קארטינג למאותגרים מוטורית, או כאלה שהילדים דורשים אקשן. הקארטינג מאוד מאוד מקצועי. אני בלשון המעטה אומרת לכם, הוא מאוד מקצועי, המכוניות טסות שם. יש מסלול לילדים צעירים יותר, אבל מגיל 12, אני חושבת זה כבר, או 13, או 14, או 16, באיזה גיל שם? כן. לפחות 13, נגיד. כן, 13 ומעלה. המסלול מאוד מקצועי, הם עושים שם תחרויות בין כל מי שנרשם למסלול קארטינג. מאוד מאוד מומלץ. זה נמצא ליד פקטורי אורסוס. לא, פקטורי אנופול. פקטורי אנופול זה אחד מהשלושה האוטלטים שיש בוורשה, אז הרבה פעמים משלבים ביניהם בטיול. עוד מקומות שכדאי לבקר בהם זה ארמון וילאנוב כמובן, שהוא מכונה ורסאי של פולין. בפנים יש תמיד תערוכות ומיצגים מאוד מעניינים ומלכותיים נקרא לזה. ובחוץ יש גינה מהממת, יצא לכם להיות במופע אורות של ארמון וילאנו? מאוד יפה, מאוד יפה, וזה קורה רק בחורף, לא בקיץ, אבל בקיץ יכולים להיות קונצרטים שם בחוץ, בסדר? אז כדאי להתעדכן, מאוד מומלץ להגיע, כן? המופע אורות, כן. אבל אוקטובר זה כבר חורף כמעט. ועוד פארק שמאוד, דיברנו קודם על פארק וואז'נקי שהוא חובה, אבל יש עוד פארק שהוא הפארק הכי גדול בוורשה, שהוא המוקוטו, פארק מוקוטו, ושם יש גם מאוד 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 יפה, אגם מאוד מאוד גדול, משפחות באות בסופי שבוע. במוקוטו אני לא חושבת, יש ב... גונדולות בוואז'נקי, כן. פה אני לא זוכרת צירות. ופה בפארק יש גם בתי קפה שמפוזרים ואפשר לשתות בירה. אפשר לבלות פה כמה שעות אם אתם מחפשים קצת ירוק. מוזיאונים שכדאי להכיר. אז מוזיאון מרד ורשה, לא מרד גטו ורשה. מרד גטו ורשה אמור להיפתח.
אני חושבת בחודשים הקרובים, אם אני לא טועה, אבל מרד ורשה מספר את המרד של תושבי העיר. הוא מעניין גם לילדים, יש שם כל מיני מיצגים ש... כן, גם וגם. ומוזיאון לתולדות יהודי פולין, שסוקר את הקשר בין יהדות פולין לפולין, סוקר 1,000 שנות היסטוריה משותפת. הוא גם מאוד מעניין לילדים, לא קטנים מדי, אני חושבת שמגיל 10 ומעלה זה כבר ידבר אליהם. אפשר, כשאתם מגיעים למוזיאון, שאמרנו אגב שהוא פתוח בימי חמישי בחינם, לזכור אוזניות, האוזניות תעלנה כמה זלוטים, אבל אפשר לשמוע הדרכה בעברית באוזניות, אם תיקחו אוזניות בעברית. עוד מוזיאון מעניין לילדים, בעיקר חובבי רכבות, זה מוזיאון הרכבת, שגם יש שם הרבה מאוד מסלולי רכבות וגם קרונות גדולים, יהיה להם מאוד מאוד מעניין. לא דיברנו על, על משהו שאי אפשר להתעלם בו. בעצם, השקף הזה הוא בדרך כלל השקף הראשון שלי, אבל אני יודעת שאם הייתי באה לפה ומראה לכם קודם את ארמון התרבות והמדע, זה יכל לעצבן פה אנשים, אדוני. אז בכל זאת, יש שני בניינים שלא תוכלו להתעלם מהם בוורשה. הארמון הראשון, המגדל הראשון זה ארמון התרבות והמדע, שהיה עד לא מזמן המגדל הכי גבוה בוורשה. אנחנו סופרים גם את האנטנה בראשו. בארמון עצמו, קודם כל יש מצפה שאתם יכולים לעלות אליו, קונים כרטיסים למטה ועולים במעלית עד למעלה, ואתם רואים את המרפסת מתחת לשעון, אז אתם יכולים לצפות בה ולראות אותה, ויש את הבדיחה הידועה שאולי תדבר לחלקכם, שזה המקום הכי יפה בוורשה, המרפסת, כי לא רואים את הארמון. עכשיו, מי שלא יודע, ואני בעיקר מדברת לייב למי שבפייסבוק, את הארמון בנה סטלין. הארמון הזה תקוע, היה תקוע הרבה שנים כמו עצם בגרון לפולנים, הוא הזכיר תקופה לא טובה. בסדר, קודם כל, סטלין אמנם החליט על הארמון, אבל מי שבנה את הארמון זה פועלים פולנים, שזה עוד יותר קשה. מה זאת אומרת? רוסים ופולנים. אוקיי. בכל אופן, אני חושבת שמערכת היחסים של הפולנים עם הארמון השתפרה בשנים האחרונות. בארמון יש 32 כניסות. בסדר, בכל כניסה תוכלו למצוא משהו אחר. יש הרבה גם משרדים ממשלתיים, וחלק מהאוניברסיטה יושב בארמון הזה. אולם תרבות, קולנוע, מוזיאונים, יש 3 מוזיאונים בזה, כולל מוזיאון האבולוציה למי שמתעניין. יש הרבה מאוד פסטיבלים ושווקים מיוחדים בסופי שבוע בארמון. הרבה פעמים אני כותבת פסטיבל שוקולד, או פסטיבל קפה, או פסטיבל אומנים פולנים, או כל מיני אירועים שמארגנים בתוך הארמון. אני חושבת, אני, בסדר, אני לא פולניה, אני ארגנטינאית, אתם יודעים, אבל אני חושבת שהוא מבנה מאוד מעניין, הוא מאוד מזוהה עם העיר, והוא, לי יש פחות כעס כלפיו, אבל אני יכולה להבין מי שכועס. והמגדל השני שלקח את הבכורה בגובה מארמון התרבות והמדע, זה מגדל ורסו, או וורסו, ורסו. זה המגדל חדש, הוא נמצא ליד מלון ניקס, צמוד למלון ניקס. האמת שאני חושבת שמלון ניקס הוא נחשב לחלק מהקומפלקס של המגדל הזה. אמור להיפתח בו גם מצפה, אבל אני לא יודעת מתי. אז הוא כרגע מתנסה, והוא גם נחשב למגדל, אני חושבת, הכי גבוה באירופה. 310 מטר. הוא מאוד מאוד מעניין. אז כמובן, מה שאני אוהבת תמיד זה להשוות את החדש מול הישן. ואני חושבת שוורסו הכי משקף את מה שקרה לעיר בשנים האחרונות. מלא מלא גורדי שחקים שבעצם צבעו את כל הנוף במגדלים גבוהים. מודרניזציה.
אז עכשיו נדבר קצת, נקבל אשרה לטיולים מחוץ לוורשה. דיברנו על זה שאם אתם בתוך העיר, אז לא כדאי רכב, אבל אם אתם יוצאים מהעיר, לטיולים האלה ספציפית, אני כן ממליצה להשתמש ברכב. אז המקום הראשון זה האגם, ופה אני צריכה מישהו שיגיד לי איך אומרים את זה. כן. כן. זה אגם, זה אני יודעת. וזרגז'ינסקי, אוקיי. אז 20 קילומטר מוורשה, שזה ממש ממש קרוב, הנוף משתנה לגמרי. זה אגם מלאכותי, בסדר? גדול ומרשים, ויש לו שלושה חופים, כלומר אם בא לכם קצת ים, אז זה המקום לנסוע אליו. אגב, לא דיברנו על זה, גם בוויסלה יש חופים, אבל מצומצמים וממש פיסות חול יחסית קטנות, ופה יש לכם יותר מרחבים, טבע וירוק. אם אתם מחפשים לשלב בחופשה שלכם ספא, אז יש פה גם באזור מלונות ספא. יש הרבה שבילי הליכה, וזה מקום טוב באמת להירגע או לעשות ספורט וליהנות מהאווירה הרגועה והכפרית. בקיץ נערכים פה גם באזור פסטיבלים, בסדר? אז שווה לקרוא ולחפש ולראות. בכל מקרה מומלץ, אפשר לבלות פה חצי יום, זה באמת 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 קרוב לוורשה ודרך טובה קצת להתעברר. מישהו היה פה בקמפינוס? תקשיבו, זה ממש קרוב. ממש. ברמה של, אני חושבת ש... דיברנו קודם על... לא, עדיין לא דיברנו על קניונים, אבל הוא לא רחוק מגלריה מוצ'יני. פה אפשר ליהנות מהרבה... זה... מה? זה... עם הצפון, אני חושבת שזה לכיוון... לא, זה מזרח. יש תחבורה ציבורית. אז פה יש הרבה טבע, וגם תוכלו לפגוש בכל מיני, אני חושבת שזה יחמור אם אני לא טועה. אפשר לזכור פה סוסים ולרכב על אופניים אם אתם רוצים, ויש פה המון המון מסלולי הליכה, באמת אזור מיוחד. הפולנים מאוד אוהבים לצאת פה לטבע, אפשר לעשות פה פיקניקים, כמובן להשאיר נקי, אזור מאוד מומלץ וכיפי. מי היה פה? ברור. בדיוק. זו העיר הידועה כעיר הולדתו של שופן, אני מבינה שזה לא ודאי שהוא נולד פה? ודאי, ודאי. לא ודאי? לא ודאי, אני יודעת שזה לא. כן, כן. כפר פסטורלי, מאוד מאוד יפה, שעה נסיעה מוורשה, מאוד מאוד ירוק. יש פה גם מוזיאון של שופן שכדאי לבקר בו. אני ממליצה להגיע אליו אם אתם מחפשים שילוב של טבע ותרבות. עוד אטרקציות, הן מחוץ לוורשה, שתי אטרקציות, ושתי אטרקציות יחסית חדשות, בסדר? ל-20 דקות ממרכז וורשה, לכיוון, עוברים את פראגה וממשיכים קצת. יש את פארק השעשועים מג'לנד, שזה לונה פארק שברובו מקורה, אבל יש גם מיילנד. מיילנד, זה על שם הדבורה מאיה, בסדר? גם בעברית זה מיילנד, אבל אני רואה פה מג'לנד, אני לא יודעת, אני לא מתווכחת. בכל אופן, זה פארק שמותאם יחסית לילדים צעירים, עד גיל 10 או 11 או גג 12. יש פה הרבה אטרקציות, כמו בלונה פארק. מה שטוב פה שהוא מותאם גם לימים קשומים, כי הוא מקורה ברובו,
ומשפחות שדיברתי איתם שהיו שם ממש לאחרונה, מאוד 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 אהבו. והאטרקציה השנייה, שאני חושבת שהיא כרגע אטרקציה מספר אחת לילדים, בסדר? בוורשה, והיא לא ממוקמת בוורשה, היא מחוץ לוורשה, היא כמעט 50 דקות נסיעה ממרכז וורשה, זה פארק המים סנטאגו, שמי שיודע או לא, בבעלות ישראלית. פארק מים מקורה ענק, הוא פתוח כל השנה, אולי רק בחג מולד, ביום הראשון הוא סגור. יש בו המון מגלשות, והוא מותאם גם לא לילדים. כלומר, יש אזור שהוא מגיל 16 ומעלה, אפשר להיכנס אליו, המון בריכות טרמיות וסאונות וכיסאות נוח וג'קוזי, ואזור מאוד מאוד יפה ומאוד מאוד כיפי. גם אם אתם בלי ילדים, אני ממליצה להגיע אליו לכמה שעות. ההגעה לפארק לא מחייבת רכב, אפשר להשתמש בהסעות של הפארק. מה שחשוב, וזה אני מדברת בעיקר לקהל בבית, זה להזמין מראש מקום להסעה. הסעות יחסית מצומצמות. קונים מראש מקום ועולים עליה. עוד מקומות ששווה להכיר זה רחוב נובי שוויאט. שזה הרחוב שמוביל לעיר העתיקה, לעשות מסלול מארמון התרבות והמדע, לחתוך דרך מילנה, להגיע לנובי שוויאט ולהמשיך שמאלה לכיוון העיר העתיקה, לעבור בדרך בהרבה חנויות יפות, בתי קפה, מסעדות, חנות הסוכריות הידועה, אסתטיקה אינסופית, מאוד מאוד יפה. בסופי שבוע הרחוב הופך למדרחוב, לדעתי רק אוטובוסים עוברים בו, או בכלל לא, אני לא זוכרת. ושכונת פראגה, אם יש מתבגרים שמתעניינים בגרפיטי, אז אפשר גם לעשות ציורים. השכונה שנמצאת מעבר לנהר, עם סיפור מאוד מעניין, יש שם גם הרבה היסטוריה יהודית למי שלא יודע. אני חושבת שבגין למד שם באוניברסיטה, או במכללה, אני לא... באוניברסיטה. אבל יש שם המון המון היסטוריה, יש שם גם בית קברות יהודי, שהוא בדרך כלל סגור, אבל אני חושבת שאפשר לתאם מראש כניסה אליו. דיברנו על חופי נער הוויסלה ומזרקות המולטימדיה שתיפתחנה תכף במאי, שישי ושבת, כל שעה עגולה, מופע של עשר דקות, שבעצם המזרקות מנגנות ומלאות בצבעים ואורות, ומאוד כדאי. כן, נכון. ויסלה? אני חושבת שאסור להיכנס לויסלה, אבל יש שם כל מיני ספורט ימי. כן, אבל לא לשחות. שווקים מיוחדים, מחר, יום, שבת, ייפתח שוק ארוחת הבוקר לעונה הזאת, שבת וראשון בשני לוקיישנים שונים, שבת בשכונת זוליבוש, כן, זוליבוש, וביום ראשון בשכונת מוקוטוב, שוק ארוחת בוקר מלא דוכנים, וזה סוג של פיקניק המוני, קונים את האוכל ויושבים על הדשא או בכיסאות מסודרות, בכיסאות מסודרים עם שולחן. אווירה צבעונית, לקראת הקיץ גם כל סוף שבוע הם מקדישים לאיזה מדינה אחרת, ותמיד יש משלבים את השגרירות של אותה מדינה ויש הופעות מיוחדות. סוג של אפנינג מאוד מאוד נחמד, מ-10 בבוקר עד 3. יש כמובן את שוק הלילה, מה שרואים בתמונה הגדולה, שעדיין לא נפתח, אני חושבת שהוא ייפתח במהלך מאי, בסופי שבוע חמישי, שישי, שבת ראשון. יש שוק כזה, כמו השוק ארוחת בוקר, אבל הוא יותר מותאם למבוגרים. יש בו אלכוהול, מוזיקה, דוכני אוכל מקומיים. גם המון. כל הבזאר? כן. אתה שואל או אומר? אני כבר לא יודע, אני פה במגננות. יש שניים. יש קולו בזאר, או קול, לא יודעת איך שהם אומרים, ויש בזאר אולימפיה.
שני שווקי פשפשים, בזאר אולימפיה, זה שוק ענק, שפעיל בשבת וראשון, ויש בו הרבה מאוד דברים. קצת על מסעדות, אני קצת אקצר כי זה מתארך, אבל יש הרבה מאוד מסעדות ידידותיות לילדים. במסעדות שרשמתי פה ארוחה, צהריים וערב, יש בתוך המסעדה משחקייה לילדים, שהילדים יכולים לשחק בזמן שהם מחכים לאוכל. תפריטים במסעדות, בדרך כלל יש איזושהי אופציה שמותאמת לילדים. אנחנו לא מדברים על מסעדות גורמי שף, מישלן. אנחנו מדברים על מסעדות שמפוזרות, רגילות שמפוזרות בעיר. יש תפריט לילדים, יש גם שניצל, יש גם פסטה, יש גם פיצה, ויש גם אוכל פולני שילדים אוהבים. כמובן, אתם חייבים לתת להם פירוגי, ומרק עוף קלאסי, ווז'טקה. ווז'טקה. שזה עוגת שוקולד עם הקצפת הקלאסית. עוד שני מתחמים, ואני חושבת שזה יעניין אתכם במיוחד. זה בעצם מאוד מעניין מה שקרה, זה שלקחו מבנים ששימשו בעבר מפעלים, והפכו אותם למתחמי בילוי. אחד מהם זה פאבריקה נורבלין, שבעבר היה בית חרושת למתכת, וייצר כלים מאוד מאוד יפים. הרבה אנשים סיפרו לי שלאימא שלהם או לסבתא שלהם היו בבית כלי כסף שיוצרו בפאבריקה נורבלי. והמתחם ויש שם הרבה מסעדות, ויש שם קולנוע מאוד מאוד מפואר, ויש שם גם מופע 360 מעלות כזה שמציג על כל פעם נושא אחר. האחרון שראיתי זה היה על מרד ורשה. ויש את בראברי ורשבסקי? ברוברי. ופה מה שאנחנו רואים זה המדרגות מחוץ למתחם. כל כמה חודשים הם מציירים אותם מחדש. זה מקום מאוד פוטוגני להצטלם בו, אבל בפנים יש הרבה מסעדות ובתי קפה, ויש שם בר מאוד מעניין של לבנדובסקי. מי שחובב ספורט, זה בר ספורט כזה, שנקרא ניין, כן, לבנדובסקי, זה הכדורגלן הפולני, אני חושבת הכי ידוע. כן? אז כן. שמעתי שיש קבוצה כזאת. קניות, אז יש בעיר יותר מ-30 מרכזי קניות וקניונים. המון. אל תשתגעו. באמת שהמחירים כבר מתחילים להתקרב לארץ. אתם עם ילדים, רחמו עליהם. באמת, כאילו, קניון אחד כמה שעות, חלס. אל תבזבזו את הזמן שלכם על שופינג, יש כל כך הרבה דברים לעשות בעיר. בכל מקרה, הקניון הכי פופולרי בקרב התיירים הישראלים הוא הזלוט איטרסי שאנחנו רואים בתמונה, ואתם תוכלו לזהות אותו לפי הגג השקוף, הקוביות כאלה. אבל יש עוד קניונים. אם אתם שואלים אותי לאיזה קניון לנסוע, אני ממליצה דווקא על גלריה מוצ'יני, שזה קצת רחוק, אבל יש שם סניף של פריימרק, הוא לא עמוס בכלל. כן, ללכת לבלות שם כמה שעות ולחזור. שואלים אותי גם איפה קונים צעצועים לילדים, אני חושבת שרשת סמיק הכי הכי משתלמת, ושם יש גם מבחר מאוד גדול, יש סניף של סמיק, על ג'רוזלם, כסניף חדש, לא רחוק ממלון פור. דיקי מקס גם, כן. זהו, אני סיימתי. היה תענוג, היה מאתגר בזכותך, אדוני, אבל היה לי כיף. תודה, תודה. רגע, אבל שאלות. אין שאלות? בסדר, אבל היה בסדר? נכון, נכון, גם האשליות וגם הסלפי, אמרתי מראש, יש הרבה מקומות.
מאוד יפה להגיע גם כן בסתיו דווקא, פחות אנשים, פחות תיירים. לאן? בסתיו בכלל. בסתיו, נכון. כל עונה, כל עונה מיוחד בה. ופחות אנשים ופחות לחץ וכל פתוח. נכון, אדוני. דו, אתה יש שם כמו שמהצו הצהוב. תקשיב, ובחורף, כל האירועים המיוחדים שהם עושים שם, ממש יפה, לגמרי. אז אני רוצה לומר כמה מילים על מוזיאון פולין, שזה מוזיאון מדהים, לא רק בגלל מה שהוא, אלא כי יש להם מחלקה לחיפוש קרובים מאוד מאוד מקצוענים, שאני עוד לא הגעתי לוורשה פעם ראשונה וחיפשתי את הסבא וסבתא שלי ונתתי להם את התאריך לידה, אז הם ידעו לשלוח לי כבר בדואר את הקברים שלהם. הכל היה מתועד. אז זהו, שאני, אם מישהו מחפש, זה המקום להתחיל. אגב, מדריכים גם שם מאוד ידידותיים, במוזיאון. נכון, נכון. גם אני חושבת. נכון, תראי, בחורף גם פה פחות נחמדים. קר, אנשים ממהרים. זה שונה, אבל כן, אני מסכימה. במוזיאון. אה, באמת? במוזיאון החלק של במוזיאון החלק של השואה הוא רק חדר אחד, רק חדר אחד. כל המוזיאון זה על 1000 שנות יהדות פולין, ומוזיאון משגע, ומאוד יפה לראות תלמידים פולנים שבאים לשם ועושים שם פעילויות יפהפיות. תודה. Чего?